לראות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. העבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים ואין יום המיטה מכפרים עד שירצה את חברו. ולכן היות שהשיעור הבא שלנו יהיה בעזרת השם בעוד שבועיים בלי נדר ערב יום הכיפורים, יום חמישי בערב, כתוב בספרים בימים האלה כבר אדם צריך להתחיל לחפש ולתקן את העבירות שפגע בין אדם לחברו, להתחיל לבקש מחילה מאנשים שחטאו להם. יש אנשים שמרמים את עצמם, אז הולכים הידידים, אחד מבקש מהשני מחילה, הם חברים מצוינים, והוא לא חטא לו, ואם הוא כן חטא לו אז הוא סולח לו בלא בעיות. אתה סולח לי, אתה סולח לי, אין בעיות בטח. אבל את אלה שהוא באמת חטא להם וביש אותם והעליב אותם, דיברה עליהם לשון הרע, את אלו הוא עוזב בצד, לאלו הוא לא מגש בכלל. את מי הוא מרמה? העבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים ואין יום המיטה מכפר עד שירצה את חברו. כדאי לדעת רבותיי, יש ברבינו יונה בשער השלישי באות חב דלת, אומר רבינו יונה, יש עבירות שעונשם חמור ונגע עד שמיים. אוהו, יש עבירות שעונשם חמור ונגע עד שמיים ומשפטם ניסה עד שחקים, כגון הגזל שמר ולא תגזול ושיבת הגזילה. ואמרו בגמרא בסנהדרין, לא נחתם גזר דינם של דור הנבול אלא על הגזל, שנאמר קץ כל בשר בא לפניי כי מלא הארץ חמס. אומר רבינו יונה, ואף על פי שהערבה חמורה מן הגזל, ערבה גילוי עריות חמור מן הגזל, בכל זאת מידת עונש הגזל להקריב יום עידו, להביא לו את השבר שלו. עוד אמרו, שאה מלאה מאבונות אין מקטרג בכולם כמו הגזל, כאילו קופסה מלאה מאבונות, קופסה מלאה מאבונות, מי המקטרג הראשי, איזה מלאך משתולל רוצה להעניש מהר, אין בכולם כמו אבון הגזל. למה? זה הכל הולך מידה כנגד מידה. היות שהאדם שגוזל הוא חוצפן, הוא עז פנים, הוא בא אל הבן אדם וגוזל ממנו, לכן גם המלאך שנברא לו מעונש הגזל הוא חצוף, הוא דורש עונש, הוא לא מוכן לחכות, הוא לא מוכן לוותר. רבותיי, כדאי לדעת סיפור שמספר רבי אלה לופיאן. זה עד מפי עד, רבי אלה לופיאן מהסבא מקלם, מרב ישראל סלנטר, מרב חיים מוולוז'ין, שהיה תלמידו המובהק של הגאון מווילנה. בישיבה בוולוז'ין היו יושבים תורה, היו יושבים ולומדים תורה יום ולילה, יום ולילה בלי הפסק. כלומר, לא אותם בחורים, משמרות. 8 שעות, 8 שעות, 8 שעות, אלה ישנים, אלה לומדים, אלה ישנים. לא להפסיק רגע מתורה. שנאמר,
אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אין קיום לעולם רגע אחד אם לא ילמדו בו תורה. אז היו לומדים תורה במשמרות. שם בישיבה היה בחור חולה, קרא בחור חולה. ראש הישיבה שלח אותו לביתו בליווי בחור בריא. ילווה אותו הביתה, שלא יישא לבד. הדרך הייתה ארוכה. לנו בלילה בבית מלון, קמו בבוקר, עשו חשבון, שילמו, והתברר שחסרו להם כמה פרוטות. אמר בעל בית המלון, לכו לדרככם, ובהזדמנות הקרובה שלמו לי את החוב. אוקיי, הלכו. הגיעו לביתו של הבחור החולה, הוא מיד שילם את הכסף לבחור הבריא, אמר לו, תראה, אתה חוזר, בדרכך, ייכנס לבית המלון, ופרע את החוב, שלם את החוב. בסדר? הדרך הייתה ארוכה וקשה, הבחור הבריא, מרוב טרדות, שכח, נשכח ממנו ולא שילם את החוב. תוך ימים מעטים הבחור החולה נפטר. רב חיים מוולוז'ין, הגאון הזה, היה נכנס מדי לילה בישיבה לראות איך לומדים. פעם אחת, יום אחד, לילה אחד, הוא נכנס אחרי חצות הלילה. זה אני לא יודע להגיד לכם אם זה היה בתוך השבעה של הבחור או אחרי השבעה, אני לא זוכר. אם זה היה בתוך השבעה, אבל, הוא נכנס לישיבה, הולך אנה ואנה, ופתאום לקראתו בא הבחור שנפטר. שלום עליכם. הוא אומר, מה? הוא אומר לו, רב חיים מוולוז'ין, מה? אמרו לי שנפטרת. אמרו לי שנפטרת, מה אתה עושה כאן? זאת אומרת, כן רבי, אני נפטרתי. אני עכשיו בא מעולם האמת. מה יש? מה? אומר לו, רבי, אתה יודע שאני הייתי צדיק גדול. הייתי מתמיד גדול, הייתי יראי שמיים. אלא מה? אין בלי עבירות. עבירות גם היו לי. אין צדיק בארץ, עשה יעשה טוב ולא יחטא. אז היסורים שהיו לי במחלה, הכאבים, כיפרו לי על כל העוונות. אתם יודעים שאם אדם חל שלום לא לאף אחד, יש היסורים, יש צרות, יש... והוא יודע שזה בא לו מית המורה, כפרת עוונות. היו לו איסורים קשים, כפרת עוונות. היות שכך, החליטו, ומיד לגן עדן, בלי שום בעיות, הרבה מצוות, הרבה תורה, הרבה עירת שמיים, עבירות התקפרו, מיד לגן עדן. מובילים אותו לגן עדן, עומד שם בפתח מלאך, אומר, רגע, הבחור הזה נשאר חייב בעולם הזה כסף לבעל בית מלון, ומי שנשאר חייב כספים בעולם הזה לא נכנס בגן עדן. אומר, ושם הרי הכל ברור וגלוי. אומר הבחור, אומר הנשמה, אני שילמתי, אני זוכר, אני נתתי לבחור שיחזיר את הכסף. אמרו לו, שמה, יכול להיות ששילמת, זה יכול להיות, אבל למי שזה היה צריך להגיע, זה לא הגיע. נו, דבר כזה אני לא מאחל לאף אחד. זה או סיפור של גלגול, עוד פעם להיוולד ועוד פעם לתקן, או עונשים נוראים בגיהנום. אבל היות שזה באמת היה בחור מיוחד, נשמה מיוחדת, עשו לו פרוטקציה,
שיוכל לרדת לכמה דקות, להתלבש באיזה גוף, אני כאילו גוף, להתגלות אל רבו, לספר לו את המעשה. חיים מבולוז'ין שומע את זה, מיד קרא לבחור הבריא, אמר לו, תגיד לי, מה היה איתך? מה אני שומע עליך? מה היה איתך? אומר, אוי, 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 שכחתי מכל העניין, שכחתי מהחוב. אמר לו, רוץ לשלם. הלך לשלם, ומאז אותו בחור לא נראה שוב, והייתה מנוחתו בגן עדן. אחים יקרים, אתם שומעים מה שיש כאן? אתם שומעים? הוא שילם, אבל זה לא הגיע. וממילא הוא נשאר חייב. לא רצו להכניס אותו, עם כל צדקותו, לא רצו להכניס אותו בגן עדן. מה קורה לאנשים? אני לא מדבר, זה בעיה עכשיו, ושלא יקשו אליי זה, אני לא יכול לפתור את הבעיות. זה גנב כאן, וזה גנב שם, וזה לקח שם, וזה לקח שם. סיפר לי כאן, אחד מהידידים שלנו בשיעור, הוא עובד באיזה מקום בתל אביב. לפני כמה שבועות, התקבל לבעל המפעל, חילוני, קיבל מכתב. מאחד שעבד אצלו לפני כמה שנים, הוא כותב לו ככה, לכבוד המנהל, אני עבדתי אצלך, אתה זוכר? והייתי כמו כולם, סחבתי דברים, גלגלים כאלה וגלגלים כאלה וגלגלים כאלה. אני מעריך את זה שזה בסכום, לא זוכר, 10 שקל, 15 שקל. שלח לו בתוך המעטפה 15 שקל, ואני מבקש ממך סליחה ומחילה, תסלח לי. קיים א' והשיב את הגזילה אשר גזל, ואיזה קידוש השם, איזה קידוש השם! מה הוא מסתפר? בעל המפעל לאשתו, לילדיו, למכרה. תראו מה זה בעלי תשובה. תראה. מי היום לא סוחב? היום מי שלא סוחב הוא הרי לא מהחברה בכלל. סוחבים, לוקחים. מי שקרא פעם מאמרים על שם ישמרנו. בבתי חולים כמעט אין ציוד. אין ציוד. אני לא רוצה להגיד לכם מי שגונב שם. שמשמרנו אבירות שבין אדם לחבירו, אין יום הכיפורים ואין יום המיטה מחפרים עד שירצה את חבירו, עד שיחזיר ויבקש מחילה. אנשים לוקחים הלוואות, תלווה לי, בפעמים, אני מתאר לי שכל אדם מסודר, דברים גדולים רושם, אבל דברים קטנים, הוא פגש אדם באוטובוס, בדיוק חסר לו שקל, חצי שקל, תלווה לי, והוא שוכח להחזיר, הוא חז ושלום יסבול על זה. יש שכנות, לוקחות, בדיוק באמצע ההוגה, אולי יש לך קילו סוכר, קילו קמח, קילו אורז, שקית חלב, חבילת מרגרינה, 5 ביצים, 3 גזר, עושים מחסנים ושוכחים להחזיר, וזה גזל. יש אנשים נכנסים אצל השכנים, אולי אני יכול לטלפן, תודה רבה, יוצאים. בעל הבית יש לו זכות לוותר על התשלום, זה בעיה שלו, אם הוא רוצה הוא יוותר, אבל אתה חייב לשלם. אז זאת אומרת, אתה יוצא, מה אתה יוצא בלי לשלם? זה גזל. זה צריכים תיקון. שבועיים יש לתקן ליום הכיפורים, מי שרוצה כפרת עוונות על עבירות שבין אדם לחברו, בגלל שגם אנחנו דיברנו עכשיו על כספים, ואין הבדל בין כספים קטנים לגדולים, כדין פרוטה כדין מאה. יש אנשים שלא עולה בדעתם בכלל שלפני יום הכיפורים הוא צריך לבקש סליחה מאשתו. או מה זה עשה בלגנים בבית,
אמנם יכול להיות הדדי, הוא עשה, היא עשתה, נכון? אז כל אחד חייב לבקש מחילה. אמנם שלא נהיה אנחנו חד שלום מאלה. אמרתי פעם אחד, אתה לא מתבייש? צריכים לבקש סליחה. אז אומר לי, כתוב עבירות שבין אדם לחברו, היא בכלל לא בן אדם. אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ובוי, היא לא בן אדם. כתוב בגמרא, והרמב״ם פוסק את זה, אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. צריכים לדעת, הגמרא אומרת, כמה צריכים לכבד את האישה, כמה צריכים להעריך אותם, מצילות אותנו מן החטא ומגדלות ילדינו לתלמוד תורה. אתה חייב לבקש מחילה? אוי למי שלא יבקש מחילה. רבותיי, יש הרבה הלכות לראש השנה, ובעצם השיעור שלנו לא בנוי על הלכות. רק לפני שאני רוצה לדבר כאן עניין רציני מאוד על השופר, בעזרת השם, אני רוצה בקצרה להזכיר מספר הלכות. א', לא לשכוח עירוב תבשילין ביום רביעי. אפשר לעשות את זה מהבוקר, מי שישכח יעשה את זה מהבוקר, לא יחכה לרגע האחרון. עירוב תבשילין, ייקח חלה שהיא אפויה ויקח דבר מבושל, דג או ביצה, ועושה ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות עירוב, ואומר או בארמית כמו שכתוב בסידור, או שיגיד בעברית מה שהוא מבין, בעירוב הזה יהיה מותר לנו, בעירוב הזה יהיה מותר לנו לאפות, לבשל, להזיק תנר, להטמין ולעשות את כל צורכנו מיום טוב לשבת. הרי אסור להכין מיום טוב לשבת. איך אתה תכין איך ביום שישי אפשר לבשל לשבת? מותר, אבל איך זה מותר? הרי בעצם ההלכה שאסור להכין מיום טוב לשבת. איך האישה יכולה להדליק ביום שישי אחר הצהריים נרות, זה יום טוב, והיא מדליקה נרות לשבת? איך אפשר לשטוף צלחות ביום שישי אחרי סעודת החג לשבת? אתם יודעים איך מותר? רק על ידי עירוב תבשילים, על ידי העירוב שעושים מערב החג. זה כאילו, יש על זה כמה טעמים, זה כאילו התחיל מערב החג כבר להכין את כל הדברים האלה. ולכן לא לשכוח, מי שישכח, מי שמפחד שישכח שישים לו פתק בבית, עירוב תבשילי, לא לשכוח, ואז מותר לו להכין מיום טוב לשבת. רבותיי, האלה שמדביקים נרות ביום טוב, אסור להדביק נרות, צריכים להכין מערב החג, מיום רביעי צריכים להכין נרות עבור האישה. הרי מדליקים שלוש פעמים, רביעי בלילה מדליקים, חמישי בלילה מדליקים, שישי אחר הצהריים לכבוד שבת. אז איפה שהולך דברים, איפה שמכניסים את זה בתוך פמותים, אין בעיות, אבל מקומות שצריכים להדביק, שמים את הגפרור מתחת לזה ומדביקים ביום טוב, אסור להדביק, צריכים להסתדר עם זה איכשהו בערב יום טוב. יש הרי מצווה תמיד להיטיב את הנרות, מערב שבת תמיד, מחר אם ירצה השם, הרי הבעל מצווה עליו להדליק את הנר, יראה שהכל דולק טוב ומחבא את זה, מחבא, וכי זה אישה מדליקה בברכה. אסור לעשות את זה ביום טוב, כלומר שחייבים להיטיב את כל הנרות שנזקקים להם שלושה ימים, לרביעי בלילה, חמישי בלילה, שישי אחרי הצהריים, את כל אלה להדליק, לסדר ושוב לכבות, ואז האישה תדליק בכל פעם ובכל יום ויום כפי הצריך. אלה ששמים פלטה, כמובן שחייבים לשים את הפלטה ביום רביעי בכניסת החג לשלושה ימים. למי שאין שעון שבת חייב להשאיר אור
מיום רביעי בכניסת החג עד מוצאי שבת. אסור להדליק ואסור לחבות. אלה שמעשנים או אלה שצריכים אש בראש השנה, יש לקנות מערב החג שני נרות יום הכיפורים, הקופסאות האלה שדולקות 26 שעות. בראשון הוא ידליק בכניסת החג וזה ידלק לו 26 שעות. אם הוא ירצה סיגריה הוא מוציא אש מהקופסה, כי מגפרור אסור, ידליק. במוצאי יום הראשון, כלומר ביום חמישי בלילה, יכול לקחת גפרור, כמובן לא חג שלו מהקופסה, קח גפרור, יכניס את זה בקופסה של הנר של יום הכיפורים, יתפוס אש וידליק את הנר יום הכיפורים השני, וממילא יהיה לו אש בקופסה השנייה לעוד 24 שעות, אם ירצה סיגריה. לא לשכוח בהוספות של עשרת ימי תשובה, מיום רביעי בלילה בכניסת ראש השנה לכל עשרת ימי תשובה, יש שבעה הוספות בעמידה. זוכרנו לחיים בברכת אבות, מי חבוך. החשוב ביותר מכולם זה המלך הקדוש, במקום הכל הקדוש, המלך הקדוש. ומי שנזכר מיד, ממש תיקן מיד, המלך הקדוש, בסדר. אם עבר קצת יותר זמן, חייב להתחיל את כל העמידה, חייב להתחיל את העמידה מחדש. חוץ מזה, המלך המשפט, וכתוב לחיים טובים כל בני בריתך, בספר חיים עושה השלום. להתפלל בכוונה ולראות בסידור את כל ההוספות. על כל פנים אני מדגיש, החשוב ביותר הוא להדגיש המלך הקדוש. אם שכח, חוזר. רציתי לעזור לאנשים, הלוואי שתהיה לי זכות. אתם יודעים שהתפילה, תפילת העמידה הארוכה ביותר בשנה, זהו מוסף של ראש השנה, ואנשים משעמם להם, מה זה, הוא לא יודע באמצע 18 כמה עוד עוד לא נגמר, עוד דף. אני שומע יש כאן אנשים שרוצים לנסוע עם אל המעיין, שנוסעים לכותל המערבי. אם יש אנשים מכאן שרוצים לנסוע, אז אחרי השיעור רבותיי, כדי שהתפילה לא תשעמם לנו, תפילת המוספין בראש השנה יומיים היא הרי תפילה נפלאה, נפלאה, נפלאה שאין כמוה. מה היא ארוכה כל כך? אז אני רוצה להסביר. יש שלוש, היא מורכבת משלוש ברכות ראשונות, כתמיד, משלוש ברכות אחרונות, כלומר, מגן אברהם, מחיי המתים, המלך הקדוש. קם על רגליו והכיר את המלך. השופר נוספים בו ונזכרים, אתה נפחת בי, כל מה שאני חי זה רק אתה בורא עולם שנתת לי נשמה. אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני, אמרו לפני זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני. איך בשופר נשארה רק עוד נקודה אחת שחייב לי להסביר בזה, למה את כל זה צריכים ללמוד מהיובל? למה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו ללמוד את השופר מיובל? למה אי אפשר להיכתב? למה הקדוש ברוך הוא לא רצה לכתוב את זה בראש השנה? אחים יקרים, אתם יודעים מה זה יובל? יובל כל מי שמחר שדה, כל מי שמחר בית, הכל חוזר ביובל, עבדים חוזרים ביובל, שבים הביתה.
מי שהיה עבד נרצח 50 שנה מסכן עבד, בא יובל, הולכים הביתה, הולכים הביתה. הוא בא לבית, הוא מוצא ברוכים אבאים לאבא היקר. הוא הולך לטייל ברחוב עם אשתו והילדים, הוא חוזר הביתה. אין הרגשה טובה מזו כמו לחזור הביתה. אלה שביקרו בבתי מלון המפוארים ביותר באירופה, באמריקה, אחרי שהם חוזרים הם אומרים, אין כמו בבית, אין כמו בבית. הבוקר עברתי על יד מוסד, ראיתי ילד קטן, זה שנה חדשה בא עם ילדים חדשים, ראיתי ילד בוכה נורא, ילד בן 9, בן 10. ליטפתי אותו, אמרתי לו, מותק, למה אתה בוכה? אז הוא אומר, אני רוצה הביתה. הקדוש ברוך הוא כתיבה אותנו ללמוד את השופר, ובשופר לומדים מלכויות, ובשופר לומדים זיכרונות שהוא מחיה אותנו. אבל את כל זה צריך היהודי ללמוד מיובל. מיובל לומדים ששבים הביתה, שכאן לא המקום שלנו. יהודי, אתה תשוב הביתה, תתכונן, שנה את מעשיך. לכן הקדוש ברוך הוא לא כתב את זה בראש השנה, אלא שלח אותנו ליובל, כי יובל מלמד, אתה לא נשאר כאן, והארץ לא תימחר לצמיתות, כי לי הארץ, כי גרים ותושבים אתם ממדי. תשנה את המעשים שלך, את הפעולות שלך, כי אתה לא תהיה כאן, אתה תשוב הביתה. ולכן בלשון הקודש התשובה יש לה שתי משמעויות. אחים יקרים, משתמשים כל החודש, חייבים לחזור בתשובה. מה זה תשובה? תשובה יש לה שתי משמעויות. א', לשוב, לשוב. אבל תשובה יש לה עוד משמעות. תשובה היא פתרון. לכל שאלה יש תשובה, והתשובה היא הפתרון של השאלה. תשובה היא בעלת שתי משמעויות. העם הזה יש לו רק תשובה בשתי המשמעויות. הפתרון של העם הזה הוא שיבה הביתה. זוהי תשובה. זהו הפתרון היחיד לשוב. וזה הרמב״ם, הרמב״ם בהלכות תעניות, סליחה, הרמב״ם בהלכות תשובה, פרק ג', הלכה ד', אומר, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו, כלומר, אורו ישני משנתכם, אורו ונרדמים, עקיצו מתרדמתכם וחיפשו במעשיכם וחזרו בתשובה וזכרו בורכם. הכל זה מילות זיכרון, חזרה בתשובה. אילו, ממשיך הרמב״ם, אילו השוכחים את האמת באבלי הזמן ושוגים כל שנתם בהבל וריק, אוכל, ביגוד, תענוגות, אי, הם מבלים באבל וריק אשר לא יועיל ולא יציל. הביטו לנפשותיכם והיטיבו דרככם ומעלליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. לפיכך צריך כל אדם שיראה עצמו כל השנה כולה כאילו חציו זכאי וחציו חייב. וכן כל העולם כולו חציו זכאי וחציו חייב. חטא חטא אחד,
הרי הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה וגרם לו השחתה. עשה מצווה אחת, הרי הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות וגרם לו ולהם תשועה והצלה. שאמר וצדיק יסוד עולם. מי זה צדיק יסוד עולם? זה שצדק הכריע את כל העולם לזכות והצילו. ומפני עניין זה נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים יותר מכל השנה, ונהגו כולם לקום בלילה בעשרה ימים אלו ולהתפלל בבתי כנסיות בדברי תחנונים ובחיבושים עד שיאור היום. אחים יקרים, זאת העבודה, זאת העבודה לדעת ששופר לומדים מיובל. יובל מלמד לשוב הביתה. לשוב הביתה יש לו עוד משמעות. לשוב הביתה מכל המנהגים השונים שהבאנו מרחבי העולם. מאיפה באה לנו טלוויזיה? מאיפה באה לנו וידאו? מאיפה באו לנו מודות? זה הכל בא מבחוץ, הכל מבחוץ, הכל מהגויים המקולקלים. והרי אנחנו לומדים עכשיו שצריכים לשוב הביתה. מה זה הביתה? ליהדות שלך, לתורה שלך, לאמת שלך. זרוק את כל מה שהבאת מבחוץ, כי אתה צריך לשוב הביתה. נסעתי היום לירושלים, שם לפני אחד זקן ופיות, הוא ביקש בהשאלה מהנהג קצת עיתונים שהיו לידו, ידיעות אחרונות וחדשות. איי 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 איי, זה הרי מובטח למי שפותח עיתונים כאלה שיפול בגיהנום. זה הרי מובטח. איזה תמונות רואים שם? איזה תמונות רואים שם? איזה דברים כתובים שם? איך זה מלכלך לו את העיניים ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? אני לא מבין, לא מבין. יש טיפת יראת שמיים? זה הרי כי אוכל מנות חזיר. כמה הוא יכול לאכול חזיר? הגעת בדיזנגוף, יבקש כמה מנות חזיר הוא יבקש. אמנם זה באמת היה אחד שיש לו בית קיבול. כמה הוא יאכל? שתי מנות, שלוש מנות, איזה שלוש מנות הוא מלא. אבל כל תמונה כזאת הוא עובר בלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ולא תחשבו שזה ראה ונגמר, כי והיו לתותפות בין עיניך. ואנחנו מניחים תפילין במוח, על המוח, מקום שתינוק של מוחו של תינוק רופס. כי היום אנחנו יודעים שהשורשים של העיניים יוצאים מהמוח. חז ושלום, מי שמקבל מכה חזקה בראש בר מינן הוא נהיה עיוור, בגלל שהמוח, המוח, השורשים של העיניים יוצאים מהמוח. אז אתה קיבלת עיניים, ואת העיניים האלה אתה מסתכל מה שבורא עולם עשר, אוי, וזה משפיע על המוח, וזה לא יוצא, זה ככה. חז"ל אמרו, היזהר להסתכל ביום שמטבו לטומאה בלילה, כי זה נשאר במוח, זה לא סתם עיניים. וזה נכנס באמצע התפילה, וזה נמצא באמצע התורה, ואתה מתאמה את עצמך. הגיע הזמן שנשוב הביתה מלקרוא את העיתונים שמוציאים רשעים עם תמונות כאלה שבלעם הציע לבלק להחטיא את עם ישראל. ובלעם, שידע את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אמר לו, שמע, אלוקיהם של אלו שונא זימה. הוא שונא זימה, ואתה רוצה הרי לגמור עם העם.
תכניס אותם בלכלוכים והם יגמרו. ומתו 24,000 מישראל. איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? איך תבוא ליום הדין? איך תבוא ליום הדין? זה צריך תיקון. הלילה חבדלד אלול, יום פטירתו של מי שאני מחזיק אותו, לא רק לי בוודאי, לכל עם ישראל, אבל לי בוודאי, מורינו ורבינו החפץ חיים, הלילה יום הזיכרון שלו. איך היינו נראים בלי החפץ חיים? איך היינו יודעים מלאכות בלי משנה ברורה? איך היינו יודעים דיני שמירת הלשון בלי החפץ חיים? אין היום רב או דרשן, מורה או מורה, יראה השם, שאינם משתמשים במשל, בסיפור של החפץ חיים. אין דבר כזה. מה הוא נתן לעולם? והוא חי איתנו עד היום, מפיו כל יום מדברים עליו, כל יום חיים אותו. זה היה החפץ חיים. ואני רוצה לסיים בפירוש של החפץ חיים. לפני שאומר את החפץ חיים, אני רוצה לומר עוד משהו קצר. רב חיים פרידלנדר, זכר צדיק לברכה, שמשגיח בישיבת פונוביץ', כתב, הגמרא בראש השנה אומרת, כל שנה שרשע בתחילתה מתאשרת בסופה. כל שנה שרשע, רשע זה רש, אני ורש, אביון. אדם ביום ראש השנה, אתם יודעים איך צריך לעמוד לפני בורא עולם? כי בראש השנה מתחדש העולם, תוכנית חדשה לכל השנה. ריבונו של עולם, אם אתה היום לא נותן לי חיים, לי, לאשתי, לילדיי, לכל הנלווים אליי, אם אתה היום לא חותם חיים, זאת אומרת, זה יכול להיות יום חתימה ביום הכיפורים, יום ראש השנה יכתבו, ריבונו של עולם, אם אתה היום לא נותן חיים, אז לא חיים. אם אתה היום לא נותן בריאות, אין בריאות. אם אתה לא נותן פרנסה, אין פרנסה. אם אתה לא נותן כסף, אין כסף. האחד יגיד, מה הבעיה? יש לי הרי 60,000 דולר מזומן יש לי. מה הבעיה? מי ייקח לי את זה? היה אחד חשב ככה, לא עליכם ולא עליכם. מי ייקח לי 60,000? יקחו לי 10, יישאר 50. מה הבעיה? מה הבעיה? מי מפחיד אותי? לא עליכם ולא עלינו. ביציק! הוא קיבל אורח בלתי קרו, לא לכם, שקוראים לזה סרטן, נסע לאמריקה, לקח את כל ה-60,000 דולר לטיפול, וחצי שנה אחרי זה נפטר. לא כסף ולא חיים. בורא עולם, אם אתה היום לא נותן, אז אין לי כלום, כלום, כלום. כל שנה שרשע בתחילתה, בתחילתה ביום ראש השנה, שאדם מרגיש את עצמו רש, אביון, ריבונו של עולם, אני בידך, רק בידך. שנה כזאת מתאשרת בסופה. כך צריכים להרגיש. כמו שאמרתי רבותיי, היות שאנחנו ניפגש רק ערב לפני כיפור, זאת אומרת שרוב 10 ימי תשובה, 8 ימים 10 ימי תשובה יעברו בלי שניפגש, אז צריכים לדעת שהימים האלה מראש השנה עד כיפור הם ימים שאנחנו עומדים על כף המאזניים, על כף המאזניים. ולכן רבינו יונה בשערי תשובה, בשער השני, כשהוא מדבר דרכים איך לחזור בתשובה, אז על הדרך החמישית
הוא כותב בעשרת ימי תשובה, הירא דבר השם ליבו יחיל בקרבו, בדעתו כי כל מעשיו בספר נכתבים, ובעת ההיא האלוקים יביא במשפט את כל מעשה על כל נעלם, אם טוב ואם רע, כי האדם נידון בראש השנה, וגזר דין שלו נחתם ביום הכיפורים. ובעת אשר ידע האדם כי יביאו את דינו לפני מלך בשר ודם, הלא יחרץ חרדה גדולה ולא יתרפא ביום צרה. לכן מה נועלו היוצאים לפועלם ולעבודתם עדי ערב בימים הנוראים ימי הדין למשפט? הוא הולך לעבוד, הוא הולך לשוק, הוא רץ לקנות בעשרת ימי תשובה, ואינם יודעים מה יהיה משפטם. הם הרי לא יודעים אם יחיו. וראוי לכל ירא אלוקים למעט בעסקיו ולהתעסק בדרכי התשובה וכישרון המעשה, ולספוך שיח ולשאי תפילה ורינה ולהפיל תחינה, והעת את רצון והתפילה מקובלת. רבותיי, יש הרבה אנשים עם צרות, אה? כמה צרות יש לכל אחד, כמה צרות, והתפילה נשמעת בה, התפילה נשמעת, שנאמר בעת רצון עניתיך וביום ישועה עזרתיך, זה עשרת ימי תשובה. ואמרו דרשו השם בהימצאו, קראוהו ביותו קרוב. מתי הוא קרוב? אלו עשרת ימי תשובה שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הוא קרוב אלינו, בואו נבקש. אומר החפץ חיים, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אומר החפץ חיים, היה אדם שדנו אותו למוות, הוא מתחנן, הוא נופל לרצפה, תרחמו עליי אדוני השופט, יש לי אישה, יש לי ילדים. אומר לו השופט, אני מצטער, אני לא יכול לעשות שום דבר, היחידי שיכול לטפל בעניין זה רק המלך. שאל איך מגיעים למלך, אמרו שמה, תיסע לעיר הבירה, שם יש חיילים, גדרות, חומות, אחרי זה אתה נכנס בשער ואתה תראה עוד פעם חומה ועוד פעם חיילים ועוד פעם גדר, ושם עוד שני שערים אתה מגיע אל המלך. מה אתם עושים? צחוק ממני? מי אני שיתנו לי להיכנס אל המלך? מה פתאום? התייאש. באותם ימים היה מנהג שהמלך היה מתחפש פעם בשנה לשלושה ארבע ימים, מסתובב בין האנשים, רוצה לראות מרוצים ממנו, מורדים בו, רוצים להפיל אותו מכיסאו. המלך התחפש, היה נכנס בין אנשים, היה נכנס בבתים. אותו אדם נידון למוות, ערב אחד נקישה בדלת. כן, יבוא. אז אדם, אני רעב, אני צמא, אולי אפשר ארוחת ערב, למה לא, חביתה, סלט, אפשר אולי לישון כאן, בבקשה. זה היה מכניס אורחים, בבקשה, בבקשה. סידר לו מיטה, קרית, הציע לו את המיטה. בבוקר אותם ארוחת בוקר והודה לו, תודה רבה, תודה רבה לך. כעבור יום נודע למארח שהאורח שלו בלילה זה היה המלך, זה היה המלך שהתחפש שלא יקשירו אותו. הוא מורט את שערותיו ואומר, אוש, אוש, אני נידון למוות, הולכים להרוג אותי, ורק המלך יכול לוותר, וכל השנה אי אפשר להגיע אליו. עכשיו הוא היה בביתי, אוי מה הפסדתי, הוא היה בביתי, הייתי אומר לו, שמה, תוותר לי. הוא היה מוותר לי, למה לא ביקשתי, מה עשיתי? דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. אלו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא קרוב אלינו.
בואו נבקש ממנו, בואו נבקש ממנו חיים, בריאות, פרנסה טובה, למטרה אחת, כדי ריבונו של עולם, תן לנו את כל זה, לעבוד אותך, לחזור בתשובה אליך, להגות בתורתך, להשפיע על קרובים, ידידים ואחרים, שגם הם יחזרו בתשובה. כך לבקש. מתי אנחנו מסיימים?